וידבר אדוני אל משה בהר סיני לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם, ושבתה הארץ שבת לאדוני, שש שנים תזרע שדך, ושש שנים תזמור כרמך, ואספת את נבואתה, ושנה שביעית שבת שבתון יהיה לארץ, שבת לאדוני, שדך לא תזרע, וכרמך לא תזמור. רש"י מיד מביא, וידבר השם אל משה בהר סיני לאמור, מה אין שמיטה אצל הר סיני? הלא כל המצוות נאמרו מסיני, אלא מה שמיטה נאמרו כללותיה ופרטותיה ודקדוקיה מסיני, אף כולם נאמרו כללותיהם ודקדוקיהם מסיני. כך שנינו בתורת כהנים. רש"י מביא עוד טעמים. יש במפרשים הרבה טעמים. למה נסמכה פרשת שמיטה אצל הר סיני? מה העניין שיש בהר סיני שדומה לשמיטה? מה הדמיון שיש ביניהם? אחד מהטעמים, הבן איש חי כותב, כיוון שהר סיני הרי ידוע שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה על הר סיני. למה תרצדו נערים גבנונים? ההר חמד אלוהים לשבטו. הקדוש ברוך הוא הניח את כל ההרים ונתן את התורה על הר סיני. הר סיני היה הר כזה קטן, נמוך, וכולם חשבו שדווקא עליו לא תינתן התורה. ואתה רואה שדווקא בגלל זה, אדרבה, בגלל שהקדוש ברוך הוא בוחר באלה השפלים, הוא אוהב את הנמוכים, אז דווקא עליו אתה, הקדוש ברוך הוא נתן את התורה. שמיטה, בשנה השביעית, אז האדם צריך לעזוב את השדה, לא לגוע בזה כלום, לא לגוע כלום. יש ניסיון גדול לחקלאים, מי שקצת בא בדברים לחקלאים. הסברתי זה רק לחקלאים, אני לא אומר בכלל ילדים. מי שמדבר, רואה כמה ניסיון יש לחקלאים, מה לעשות, ואיך להתפרנס, ומה להתפרנס. אני שמעתי פעם שהחקלאים יש להם סוג של אמונה גבוהה מדי מכל בן אדם. למה? הוא טומן את כל הכסף שלו באדמה, הוא מאמין שזה יצמח לו. בלי קשר לשמיטה. בלי כל קשר לשמיטה. נכון. זה שהוא טומן את הכסף שלו באדמה והוא מחכה שזה יצמח, זה סוג של אמונה. גם אותו קיבוץ לי, כשהוא לא שומר שבת לא כלום, הוא גם. אז אומר הבן איש חי, בשנת השמיטה, אז האדם צריך להעביר את השדה, לעזוב את השדה ולא לעשות בזה כלום. ותראה שדווקא בגלל זה, דווקא השנה הזאת שהאדם לא עושה כלום ומוביר את השדה, אז הקדוש ברוך הוא אומר, וציוויתי את ברכתי לכם ועשת את התבואה לשלוש השנים. זאת אומרת, דווקא מה שאתה חושב שזה החיסרון שלך וזה דבר שהוא יביא לך דבר לא טוב, הקדוש ברוך הוא אומר לך, מה שאתה חושב שזה לא טוב, אני אביא לך את הברכה. זה המכנה המשותף בין הר סיני לשמיטה. שנת השמיטה זה השנה שהאדם חושב שהוא הכי יפסיד בה, הקדוש ברוך הוא מראה לו שהוא הכי ירוויח בה. הר סיני תמיד, בן אדם חושב, תמיד מה, ההר הזה כזה נמוך, הוא רק יפסיד מזה שהוא נמוך. הקדוש ברוך הוא מראה לך שדווקא עליו תינתן התורה. זה אצל הקדוש ברוך הוא, העניינים מסתדרים לא כמו שהולך בשכל של האדם. זה הולך הפוך ממה שצריך להיות. זה רצון השם. יש דבר דומה בהמשך הפרשה, כתוב, במכירה של השדות, אז אדם שמוכר את השדה, כתוב, והארץ לא תימכר לצמיתות, כי לפי רוב השנים, כי לי הארץ, כי גרים ותושבים אתם עמדי, כי ימוך אחיך, הוא מכר מאחוזתו. בן אדם שמוכר משדה האחוזה שלו, הוא בא גואלו הקרוב אליו, וגאל את ממכר אחיו. אומר רש"י, מה החידוש? הוא מכר את השדה, בא הגואל שלו, בא אחד מהבני דודים, הקונה לא יכול להגיד לו, הלו, מה פתאום, אני לא רוצה שאתה תקנה את השדה. אין הקונה יכול לעקר, אין הלוקח יכול לעקר. ככה, החלטתי להגיד. אז זה בלי חרטות, אדוני, מכרת לי בית, אחרי שנתיים אתה בא אליי, אומר לי, שמע, אני רוצה שתחזיר לי כמה שילמתי לך על הבית, קח בבקשה את הכסף. אדוני, מה קרה לך, אתה נפלת על הראש? קיבלת איזה זעזוע מוח? אין כזה דבר, אתה מכרת לי, הכל תקף אצל עורך דין, יש חוזה, יש הכל, מה אתה רוצה ממני עכשיו? אבל התורה אומרת לא, אם הוא מכר מאחוזתו, הוא בא גואלו הקרוב אליו וגאל את ממכר אחיו, הקונה לא יכול לעכב בעדו. ואיש, כי לא יהיה לו גואל, והשיגה ידו ומצא כדי גאולתו, זאת אומרת שהוא בעצמו השיגה ידו כדי גאולתו, וחישב את שני ממכרו, והשיב את העודף לאיש אשר מכר לו, וכולי. זה מעניין מאוד. לכאורה הסדר של הפסוקים צריך להיות הפוך. כי ימוך אחיך ומכר מאחוזתו, והשיגה ידו ומצא כדי גאולתו, אז הוא יבוא ויגאל את השדה.
ולא רק שהוא בעצמו יכול לגאול את השדה, אלא גם אם בא גואלו הקרוב אליו וגאל את ממכר אחים, אז גם כן יכול לגאול את השדה. אבל קודם רגע, אבל קודם כל אתה אומר בא גואלו הקרוב אליו, אחרי בא גואלו, או אם לא יהיה לו גואל, אין לו שום בני דודים, והשיג הידו ומצא כדי גאולתו. בסדר, זה יותר רמה. יש עוד פירוש, מה שאתה אומר יש עוד פירוש. אותו הדבר בהמשך, בן אדם שנמכר, וכי אמור חכיך עמך ונמכר לך, כתוב וכי תשיג יד גר ותושב עמך ומך אחיך עמו ונמכר לגר תושב עמך או לעקר משפחת גר אחרי נמכר גאולה תהיה לו אחד מאחיו יגאלנו או דודו או בן דודו יגאלנו או משאר בשרו ממשפחתו יגאלנו או השיג ידו ונגאל. אותו הדבר, אתה אומר השיג ידו ונגאל אחרי שאתה אומר או דודו, או בן דודו יגאלנו, או מי שער בשרו, אחרי כל אלה אתה אומר, רגע, ואם אף אחד אין לו שום גואל, אז השיג ידו ונגאל. תגיד קודם כל, השיג ידו ונגאל, ולא רק אם הוא עצמו השיג ידו יכול לגאול את עצמו, אלא גם דודו, בן דודו, מי שער בשרו ומשפחתו יגאלנו. ראיתי פירוש יפה, המינהל הייתי מביא על הפסוק בפרשת עקב, שם כתוב שמה כתוב כי תאמר בלבבך, רבים הגויים האלה ממני איך אוכל לאור אישם, רבים הגויים האלה ממני איך אוכל לאור אישם, לא תראה מהם וחוב תזכור את אשר עשה השם אלוקיך לפרעה ולכל מצרים, המסות הגדולות אשר ראו עיניך והאותות והמופתים. אומר המינה להעיתים, אתה יודע, אם בן אדם מגיע והוא חושב אני יכול כוחי ועוצם ידיע, עשה לי את החיל הזה. אדוני, אתה יש לך דמיונות טובים. אתה באמת תצא למלחמה ותראה שאין המלך נושע ברוב חיל, גבור לא ינצל ברוב כוח. אבל כי תאמר מלבבך, רבים הגויים האלה ממני, איך אוכל לאור אישם? הגעת למצב כזה, הגעת למחשבה כזאת שרבים הגויים האלה ואיך אוכל לאור אישם? אני לא יכול. עכשיו אני אומר לך, לא תראה מהם. זכור תזכור את אשר עשה השם אלוקיך לפרעה לכל חילו, ואז תדע שאני איתך. אבל כל זמן שאדם חושב, אני יש לי את הכוח ואני יש לי את הזה, אדוני, תירא ותירא ותפחד ואתה לא תוכל להילחם איתם. מתי לא תירא? כשתגידי שהם חזקים ממני. אומר, אצלנו כאן בפרשה, בן אדם שמכר מאחוזתו, כמה תוכניות יש לאותו אדם, איך להציל את הבית שלו, איך להחזיר בחזרה את הגלגל החורנית, כי המוכחיך, שמע, איך אני אתחיל? הוא מתחיל לחשוב מה לעשות, מי יחזיר לי את זה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה עם כל התוכניות שלך אף אחד לא יעזור לך. מתי ואיש כי לא יהיה לו גואל והשיג הידו ומצא כדי גאולתו? כשאתה תגיע למצב שאתה מרגיש, שמע, אין לי גואל, אני לא יודע, אין לי מה לעשות, אף אחד לא פה, אף אחד לא עוזר לי פה. הגעת שאין לך לא דודו, לא בן דודו, לא אחיו, לא גואלו, עכשיו תדע, אני אעזור לך ואתה תמצא כדי גאולתו. זה בכל דבר ודבר, אומרים והיה אמונת עמתך חוסן ישועות חוכמת ודעת. הגמרא דורשת אמונת זה סדר זרעים, אומר רש"י אמונת סדר זרעים שעל אמונת האדם סומך להפריש מעשרותיו כראוי. בן אדם סומך, איך הוא סומך? הולך וזורע, שם את כל הזרעים, את כל השתילים, על מה אתה סומך? אולי זה ירכיב, ודאי שזה ירכיב, זה ילך לך לאיבוד, על מה אתה סומך? הוא סומך על אמונתו, הוא סומך על האמונה הזאת. כל אדם מאמין בחי העולמים, וזה התפקיד שלנו, להכניס את האמונה בכל דבר ודבר. כמו שכתוב ויאמר השם אל משה, הנני ממטיר לעם, הנני ממטיר לכם לחם מן השמיים, ויצא העם ולקטו דבר יום ביומו, למען אנשינו הילך בתורתי אם לא. היה אומר הרבי מרימנוב, היה אומר הקדוש ברוך הוא יכול לתת לבן אדם צ'ק אחד לכל החיים, צ'ק אחד מסדר אותו להכל. למה הקדוש ברוך הוא נותן לו שילך, יצא אדם לפעולו ולעבודתו עד הערב, כל יום, כל יום? כי הקדוש ברוך הוא רוצה לנסות את האדם, הוא רוצה לראות אם האדם באמת עושה רצונו או שלא. אז הוא אומר, זה הפסוק אומר, ויאמר השם אל משה, הנני ממטיר לכם לחם מן השמיים, אני יכול להמטיר לחם ולתת לך הכל פעם אחת, לא תצטרך לדאוג לשום משכורת ושום כלום. למה ויצא העם ולקטו דבר יום ביומו?
למה כל יום בן אדם מדואג, מה עם הפרנסה, מה יהיה החודש, מה יהיה? זה למען הנסד והילך בתורתי, אם לא. אני רוצה לראות אתכם אם אתה הולך בתורתי, או שאתה לא הולך בתורה. אבל זה הכל ניסיונות לאדם לראות איך האדם מתנהג. אבל ככה, הנה אני ממתיר לכם. אומרים שכמו שיורד גשם, אז אין איזה שיבר מסוים שבן אדם יכול להגיד, עכשיו אני אעשה שהגשם יהיה יותר חזק, עכשיו יותר מהר, עכשיו יותר חלש, אין כזה דבר. ככה זה גם הפרנסה של הבן אדם. הכל זה כמו גשם, אתה לא יכול להקרב ולא לרחק, הכל ביד השם. אבל כשהאדם יגיע למצב של אין לו גואל, רק הקדוש ברוך הוא, אם הוא מגיע למצב כזה, אז באמת יזכה לראות ישועות. הייתי אתמול בבית הכנסת שם, בבית חולים, אז היה שם איזה עלון. אז אני כותב אותו, ואז היה כתוב שם, הדרך ה-21, סיפור מעשה שהיה. משפחה של אברך, חיים ככה בצמצום, בדוחק. יום אחד, האישה עשתה איזו הזמנה של קניות, והדברים הגיעו, המצריכים הגיעו, היה צריך ללכת לשלם 400 שקל. והיא יודעת שאין, פשוט אין כסף. היא כבר ככה שתמיד הייתה חזקה ומתחזקת באמונה, אבל אותו יום הרגישה, כמה בן אדם יכול להיות חזק? יש לו לפעמים רגעים של משבר. אז היא הגיעה בעלה אברך, הגיעו הילדים בצהריים, היא ככה מוזגת להם את האוכל ודמעתה על החיה. מה לעשות? מאין יבוא עזרי? דרך אגב, בן ישחי אומר, מאין? זה גימטריה. כמה זה גימטריה מאין? איך שתו שלא אמרתי 101. הוא אומר, מאין יבוא עזרי? מאין זה גימטריה 101. הוא אומר, גימטריה 100 ברכות, האם הכולל. אם האדם מתחזק ב-100 ברכות, יזכה למאין יבוא עזרי. גם אם מאין, אתה לא יודע מאיפה, יבוא העזר, העזר שלך יבוא משמיים. אז היא ככה מספרת שהיא... מר לה וצר לה, לא יודעת מאין יבוא העזרה. אז בעלה ראה ככה, שמאוד תופס אותה צער הזה. אז הוא אמר לה, את יודעת מה? בואי נעשה רשימה, אנחנו נרשום 20 דרכים מאיפה הקדוש ברוך הוא יכול לשלוח לנו את מה שאנחנו צריכים. אבל 20 דרכים, רק משהו שנראה לנו נורמלי לחלוטין, באמת יכול להתבצע, לא סתם שתיפתח התקרה ויצנח שם, זה לא דברים. בלרע. הכל יכול להיות, כן, אבל בואו נרשום רק מה שנראה לנו שאמת. אז הם אומרים, ישבו ורשמו ורשמו ונראה לנו, וכל היא הייתה מטפלת בילדים, אז אולי איזה אחת האימהות שלם לי מקדמה על חודשיים הבאים, אז אולי... דברים שיכולים לקרוא, זה לא מופקע מהמציאות, אבל בקיצור, הם רשמו, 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 רשמו. אחרי שהם רשמו 20 דרכים, אז בעלה אומר לה, ואת יודעת, שהקדוש ברוך הוא יכול לשלוח גם בדרכים אחרות, מה שלא חשבנו, לנו כבר נגמרו הרעיונות, אבל הוא יכול לשלוח. אז היא מספרת, בעלה הלך לכולל, הילדים הלכו, ודופק אחד מהילדים של השכנים, עם העטפה ביד, אומר, אבא שלי אמר לי למסור לכם, היה רשום שם, לא יודע, מה, איזה קרן של אברכים, היא פותחת 1,200 שקל, היא אומרת, הספיק לה לשלוש קניות, לא רק לקנייה אחת. היא אומרת, על כל הדרכים חשבנו, על דרך כזאת, מי חשב? מי היה יכול לחשוב? אבל זה השם יהיה. הקדוש ברוך הוא יהיה אשר יהיה, הקדוש ברוך הוא נמצא איתם בכל מקום. הרב זילברשטיין סיפר ש... הגיע אליו איזה פקס. בפקס, יהודי כותב, ככה הוא מספר את הסיפור שלו. הוא אומר, שהוא גם כן חי בדוחק, בצמצום, בדוחק, אבל תמיד מודה להשם. הוא אומר שהיהודי הזה, הוא מתפלל בשטיבלך, ככה זה בית הכנסת, שכל יום יש מניינים אחרים, זה לא... מי שיתפלל פה היום, מחויב שיתפלל לפה גם למחר, וכל אחד לא מכיר את השני. מניינים אקראיים. כן, ככה משהו מזדמן, לא משהו קבוע. אותו יהודי מספר, שהיה עם הזמן, אז הוא לקח כל מיני הלוואות, הלוואות קטנות, לזה 200, לזה 500, לזה 700, ככה, הלוואות קטנות. ולא סכום גדול,
אבל הוא הגיע לסכום של 14,000 שקל. אומר, והבעלי חובות התחילו להציק לו ולבקש ממנו את החובות. אומר, זה כבר ממש הרגיש, הציק לו, עומד לו בגרון. והוא חייב עכשיו ישועה גדולה. אומר, בוקר אחד, הוא קם להתפלל, והלך לשטיבלך. אומר, הוא הרגיש, יש לו התעוררות גדולה. זה מאוד הציק לו, ישב לו על הלב. אומר, איזה תפילה, הוא התפלל באותו יום. משהו. כל השערי דמעות נפתחו. הוא מתפלל, והם ככה, מבקש מהשם, מבקש. אומר שכשהוא סיים, אז הוא ראה שלידו היה עוד יהודי. יהודי יותר מבוגר ממנו. והיהודי הזה גם כן התפלל בכוונה. אז כשהוא סיים את התפילה, אז הוא אמר לאותו יהודי, אם תוכל, אני מבקש ממך שתתפלל עליי, שאני אצליח להחזיר את כל החובות שלי. זה מאוד מציק לי, מאוד מטריד אותי. אז אותו יהודי אומר לו, מה אתה עושה? הוא אומר, אני אברך. אז אומר לו, וכמה החובות שלך? אז הוא אומר לו, אני יש לי חוב של 14,000 שקל, אבל מה שמציק לי מאוד זה 10,000 שקל, וזה מה שיושב לי על הנשמה. אז הוא אומר לו, אני קבלן מאוד מצליח, תראה את העניין כמסודר. עזרת השם, תוך כמה ימים אני אסדר לך צ'ק, תקבל את הכל. הוא ממש לא ידע איך להודות לו, הודה להשם כל הדרך, הולך ומודה לקדוש ברוך הוא, תראה מה זה, תפילה כמו כספומט, אתה מכניס, יוצא לך, הקדוש ברוך הוא שלח ישוע, הוא לא מכיר את הבן אדם, הבן אדם לא מכיר אותו. הנה, הקדוש ברוך הוא שלח לו את הישוע. הוא מבסוט, זורח כמו ירח באמצע החודש, הלך, חילק צ'קים לכל האנשים שהוא חייב להם, רק נתן להם לעוד כמה ימים, כי הוא לא נתן לו מיד את הצ'ק מזומן, עלה לו טוב, ומרוצה. אחרי כמה ימים, הוא נתן לו את הטלפון שלו, אותו קבלן, אחרי כמה ימים, אז הוא ראה שאין תגובה, היה בן אדם. אז הוא צלצל אליו. צלצל אליו, אומר לו, אני פלוני ופלוני, נפגשנו ביציאה מהשטיבלך. אז הוא אומר לו, כן, אתה יודע, אבל אני ביררתי עליך, אתה אברך אומנם, נכון. אבל יש כמה דברים שאני ביררתי, ואני חושב שההוצאות האלה הן הוצאות מיותרות. אז אם אתה, יש לך כסף להוצאות מיותרות, ואתה לוקח הלוואות מהאנשים בשביל זה, תתמודד עם זה. אז הוא לא יודע מה לעשות, אני כבר חילקתי את הצ'קים לאנשים, מה אני עושה עכשיו? ואז הוא התחיל ככה. אז הוא כותב מכתב לרב זילברשטיין, אני רוצה לדעת, אם האדם הזה כבר הבטיח לי, אז יש כאן בעיה של נדרים, הוא לא יכול לחזור בו. זהו, הוא חייב לתת לי. הרב, אני רוצה תשובה בהקדם, כי מועד הצ'קים מגיע, אוטוטו, יישר כוח לרב, ואני מחכה לתשובה. הוא מחכה לתשובה, והרב שלח להגיד לו, שבטח אתה הרי התפללת בכוונה, ואתה התפללת גם, אמרת בתפילה, אל תפתחו בנדיבים, בבן אדם שאין לו תשועה. אז הביטחון שלך הוא באשם. הביטחון שלך הוא לא באותו פלוני. אז מה אתה בוטח מאותו פלוני ומתאכזב מאותו פלוני שהוא אמר לך פתאום לא? הביטחון שלך הוא באשם. מה שאתה שואל לעניין נדרים, זה לא עניין שלך, זה עניין שלו. אם הוא רוצה שיפנה הוא לרב. הוא קיבל את התשובה וממש לא מצא את בעיניו התשובה. רב, אבל... הוא רוצה לשמוע שאותו פלוני חייב. אז הרב חזר לו שוב פעם על התשובה. אז הוא הלך לאותו קבלן, והקבלן אמר לו, אתה יודע מה תשאל רב. אז הוא חוזר ומצלצל, ואז הוא אומר, הרב, הוא אמר שאני אשאל רב. אז הרב חזר לו עוד פעם על התשובה, והרב אמר לו, אם הוא רוצה שיצלצל הוא, מה שאני אגיד לא, זה לא מעניין אותך. אתה צריך לדעת שאתה התפללת להשם, לא התפללת אליו. הוא קיבל את התשובה, והיה נשמע שהוא לא מרוצה. לא מצלצל אותו בתשובה. למחרת הוא צלצל שוב פעם, למחרת בעין הוא צלצל הרב ואמר לרב, הרב, בהתחלה לא זיהו את הקול שלו, למד אתמול זה היה קול של בן אדם ממש כמו סיר לחץ והיום זה היה נשמע בן אדם רגוע לחלוטין. אז הוא אומר לרב, אמת שאתמול לא מצא חן בעיניי בכלל התשובה, אבל אני רוצה להגיד לרב, כשאני שמעתי את התשובה הזאת אז הבנתי שמאותו פלוני, זהו, הדלת נסגרה. אומר, יצאתי למקום מבודד. התחלתי להתפלל להשם מעומק ליבי. ואמרתי להשם, ריבונו של עולם, רק אתה יכול לעזור לי. ואצלך אין שיחות שלא נענו. ואני מבקש ממך, אתה יודע כמה זה מפריע לי ומציק לי. תעזור לי באמת, אני רוצה ישועה אמיתית. אומר למחרת בבוקר, קיבלתי ממישהו צ'ק 14,000 שקל. הרב לא שאל למה ואיך, אבל הוא אומר לרב,
אני מודה לרב על התשובה, כי מההוא קיבלתי רק 10,000 שקל. עכשיו שהוא לא נתן לי, אז התפללתי עוד פעם להשם, ואז קיבלתי 14,000 שקל. אז הוא אמר, אתם רואים, כשבן אדם מתפלל ובוטח עכשיו במישהו, אז כל המבטח שלו עכשיו זה באותו בן אדם. הניסיון שלו זה היה זה, לראות אם אתה באמת סומך על הקדוש ברוך הוא או סומך עליו. והוא לא הצליח בניסיון הזה, אז הקדוש ברוך הוא העמיד אותו, אמר לו, הנה תראה, הדלת נסגרה. עכשיו אתה תתפלל מעומק הלב, ותראה שהקדוש ברוך הוא עוזר לך ממקום אחר, ויותר טוב. אז הוא אמר, תראה, כתוב, כי לא לנצח ישכח אביון, תקוות עניים תאבד לעד. פשט הפסוק, כי לא לנצח ישכח אביון, וגם תקוות עניים לא תאבד לעד. לא צהל, לא, שכתוב בהתחלה, זה חוזר גם על ההתחלה וגם על הסוף. כמו, יש נוסחאות שאנחנו אומרים, שלא שמחלקנו כהם, וגורלנו ככל אמונם. אז יש אומרים שלא שמחלקנו כהם, ולא גורלנו ככל אמונם. אבל לא חייב, כי לא לנצח ישכח אביון, תקוות עניים, תאבד לעד, לא היינו, זה לא אותו הדבר. על לא שאתה אומר בהתחלה, זה חוזר גם על ההמשך. אבל לא, אמר פירוש יפה. כי לא לנצח ישכח אביון. אתה יודע מתי הקדוש ברוך הוא לא לנצח ישכח את האביון? שהתקווה של העניים שלו תאבד לעד. הוא מקווה לפלוני, לאלמוני, לראובן, לשמעון, ללוי. תפסיק לקוות להם. כשתפסיק לקוות להם, אז הקדוש ברוך הוא לא ישכח אותך. כשלא לנצח ישכח אביון, מתי לא לנצח ישכח? מתי לא ישכחו אותו? כשהתקווה שלו תאבד. כשלא יהיה לו שום תקווה. יהיה לו רק קווה אל השם. יש לו קו אחד. ישירות אל השם. אומרים 1-0-1. הקדוש ברוך הוא 1, 0 זולתו, 1 אלוקדי. זה התקווה שלו. כשיש, הרבי מלוז'ין היה אומר, עדנה השם תשכחני נצח, עדנה תסתיר את פניך ממני, עדנה אשית עצות בנפשי. אומר, עדנה השם תשכחני נצח, אתה יודע עד מתי השם ישכח אותך? עדנה אשית עצות בנפשי. כל מה שאני אומר, טוב, אני אעשה ככה, אני אעשה ככה, אני אעשה ככה. זה יהיה ישכחני נצח. תפסיק לחשוב את כל זה. תחשוב על הדרך ה-21. תראה איך שהקדוש ברוך הוא עוזר ומושיע. אבל בדרכים שלו, הוא לא משועבד רק למה שאתה מסגרת את המסגרת לעצמך. זה השיג הידו, זה דבר גדול. ואיש כי לא יהיה לו גואל, והשיג הידו. כשהם מרגישים שזהו, אין גואל. רק הקדוש ברוך הוא, אז משיגים. נקווה בעזרת השם להכניס את כל ה... להכניס את האמונה הזאת בחיי העולמים, בחיי היום-יום, ונזכה בעזרת השם לראות ישועות ונפלאות. ברוך אתה לעולם, אמן.